שלום לכולם וברוכים השבים לתודה על השאלה. חוקי הפורמט, למי שלא מכיר, כל פרק יהיו 3 מתמודדים, במקרה הזה אדם, אלון ואמיר. הם יתחרו כדי אולי יש מצב שהם יקבלו פרס אם נשיג, אבל הכי חשוב לרגש את ענת. אוקיי, חוקי הפורמט. יש 8 צבעים שמסמלים 8 שאלות. כל שאלה לפי הצבעים מתקדמת ונהיית הרבה יותר אישית והרבה יותר מרגשת. 3 המתמודדים ישאלו אותם שאלות כמה שיותר מרגשות, כמה שיותר יפות, והמטרה שלהם זה לענות תשובות כמה שיותר מרגשות, כמה שיותר יפות. בואו נעבור למתמודד הראשון שלנו. אדם, בואו נתחיל. איך אתה קורא לענת? אימי. איך אתה קורא לענת? חיים שלי, נשמה שלי, יפה שלי, אהבה גדולה שלי, ונתי. אוקיי, איך אתה קורא לענת? אימי. בעיקרון אימי. לפעמים ממה. כמה אתה אוהב את ענת מ-1 עד 10? 10. כמה אתה אוהב את ענת מ-1 עד 10? 350 טריליון אלף מסביב לירח וחזרה דרך היקום עד צדק, ואנחנו עוצרים לפיתה במעט. כמה אתה אוהב את ענת מ-1 עד 10? 11. מה היית רוצה לעשות עם ענת? אוקיי, אדם לא הסכים לענות על השאלה, אבל אל דאגה, כי יש לנו את קסמי העריכה. כן, אני לגמרי אדם, ואני הייתי רוצה ללכת עם ענת לדיקסי, כי יהיה כיף. אני אדם. מה היית רוצה לעשות עם ענת? שנה חופש באיטליה ובכלל בעוד כל מיני מקומות בעולם, שהכי חשוב שיהיה שם לענת וגם לי כל יום מסאז'. מה היית רוצה לעשות עם ענת? הרבה דברים. הייתי רוצה ללכת איתה לפריז, להיות איך קוראים לזה? בדיסנילנד. מה עוד? הייתי רוצה ללכת איתה למסעדה, לחדר בריחה, מלא דברים. מה אתה הכי אוהב בענת? הכל. מה אתה הכי אוהב בענת? שאלה. אין הכי, אוהבים הכל. ענת מדהימה. אנחנו אוהבים את הצחוק שלה. אנחנו אפילו די אוהבים את האוכל שהיא מבשלת. ואני הכי אוהב בענת לעשות לה מסאז'. מה אתה הכי אוהב בענת? הכל, אין דבר אחד. מה ברכת היום הולדת הכי יפה שתוכל לומר לענת עכשיו? כאילו, אני יכול להגיד הרבה דברים, אני מסוגל לדבר, אני מאוד צרוד כרגע, אוקיי? אז יהיה קצת מאתגר לדבר ולהגיד את הדברים. כן, הבא. אבל כאילו, אני יכול להגיד דברים יפים, אני מניח. אז תגיד, השאלה עוד. שאלה הבאה. מה ברכת היום הולדת הכי יפה שתוכל לומר לענת עכשיו? אוי, נתי שלי, מה נאחל לך שהבאת ילדים כאלה מוצלחים לעולם? שאת מרעיפה אהבה על כולם, שאת נאהבת על ידי כל האנשים סביבך, החברים והאנשים שעובדים איתך והמשפחה שלך. שתמשיכי לך בדרך שלך לעשות טוב לעולם ולאנשים, ושיגמר כל הברדק עם החטופים. נראה לי שזה יעשה לך יותר טוב מהרבה מתנות.
אחרות. יום הולדת הכי יפה שתוכל לומר לענת עכשיו. מזל טוב אמי, שיהיה לכם הולדת שמח. את מדהימה, את מהממת. באמת, כולם אוהבים אותך. שתקבלי מלא מתנות, שתאהבי את יום הולדת, שיהיה לך כיף. זה מה שהכי חשוב. למה את אוהבת ענת? אני מניח שזה כאילו קשור לזה שהיא הולידה אותי ושכאילו היא מגדלת אותי. אני גם כאילו חייב, אני גם גר איתה, אז כאילו אין לי כל כך ברירה לא לאהוב אותה. אבל כן, זה קשור לזה. למה אני אוהב את ענת? איך אפשר לא לאהוב את ענת? למה אתה אוהב את ענת? אין סיבה, הכל. זה שהיא קיימת, זאת הסיבה. מה ענת בשבילך? אמא שלי? מה ענת בשבילך? אשתי, אם ילדיי, אהבתי הגדולה, החברה הכי טובה שלי, וגם הבת זוג שלי לחיים. מה ענת בשבילך? אמא. אמא? ואמא מאוד טובה. מאוד. מאוד. אוקיי. מה הדבר הכי מוגזם שהיית עושה בשביל ענת? עוד פעם, כאילו, קשה לדעת, זה מאוד תלוי סיטואציה. כרגע קשה לי לזוז עם... לא יודע, כרגע אני בקושי להכין עוגה, וגם אז הציפוי יהיה די גרוע בגלל שאני מסוגלת. באמת? לא יודע, אני יכול לעשות הרבה מה היא צריכה ממני כרגע. אוקיי, שאול. תעשה ביי. ביי. חזק ששמות. ביי. מה אתה עושה לי חיוכים? מה הדבר הכי מוגזם שהיית עושה בשביל ענת? מזמין לה מטוס, אבל מטוס כזה סילון נורא שקט שלא מרגישים שהוא טס. אוקיי? טס איתה לאיים הקריביים, הולך איתה לספא, מארגן לה ארוחת טעימה, ואחר כך 3 ימים מסאז' ברציפות. ביי נתי, חולה עליי. מה הדבר הכי מוגזם שהיית עושה בשביל ענת? וואו. הייתי לוקח את כל הכסף שלי לוקח את כל הכסף ומבזבז אותו על כל מה שהיא רוצה, אוקיי? ואז עושה את כל הכלים בבית לשנה, ומפנה את המדרך ושם במדיח לשנה, ועושה את כל העבודות כולל כביסה לשנה. ככה, הכל. ביי. אז זהו, זה היה הפרק של היום. תכף נגלה את התוצאות.